ואנחנו במעבר חד לסיפורו של המוזיקאי והזמר אבשלום כהן, כותב ולמעשה מלחין, שהלך אתמול לעולמו בארצות הברית, ואיתנו בעניין הזה דודי פטימר, חוקר מוזיקה. ערב טוב דודי. ערב טוב איליל וחג שמח. חג שמח. אז לאבשלום כהן, אנחנו ככה, השם לא כל כך מוכר כאן בארץ, כי הוא חי הרבה שנים בארצות הברית, אבל השירים מאוד מאוד מוכרים, גם עגלה עם סוסה, גם הסבתא בנגב, גם אחת הגרסאות של אבא לבול הלונה פארק, הרבה מאוד שירים מאוד מאוד מוכרים כתב אבשלום כהן, ואתה פרסמת היום פוסט מאוד כואב, כי הוא הלך לעולמו, ואתה אומר בתקשורת הישראלית בקושי מזכירים את זה. אז בוא תספר לנו על התחושה שלך. כן, קודם כל הכרתי אותו בערך לפני כשנתיים ועשיתי איתו רעיון, והמוטיב שחזר על עצמו הרבה זה שהוא הרגיש שהוא לא מוערך מספיק בארץ, שלא יודעים מי הוא כל כך, אבל את שיריו יודעים, והוא הצביע שהאשמה בכך הוא שהוא עזב את הארץ ב-55, כי קיבל חוזה בחו"ל, חוזה הופעות בניו יורק, והוא סיפר לי שמה שהוא רוצה, הצוואה שלו, הוורבלית יותר נכון, זה שביום שבו הוא ימות, והוא הרגיש שזה קרוב הסוף, כי הוא היה הרבה בבתי חולים ובמצב בריאותי ממש חמור, והוא רצה רק שישמיעו שיר שלו ושיזכירו אותו, את שמו. ואחרי שהוא נפטר שלשום, או יותר נכון אתמול ב-3:57 לפנות בוקר, ניסיתי לפנות לכל מיני כלי תקשורת, לעניין אותם בסיפורו, לכתוב עליו, להזכר אותו, שיר שלו ממש בקטנה, ולצערי, להפתעתי, ראיתי שהרבה סירבו, כי הוא לא רייטינג, כי הוא לא יודע מי הוא בכלל, כאילו לפחות בשם. אז לכן נוצר הפוסט, כדי להביא את המודעות לפועלו הרב ולהערכה כלפיו, וכלפי יצירותיו שגידלו דורות על גבי דורות. כן, לחלוטין. אנחנו ככה, הוא נפטר בגיל 89, אבל אנחנו גלשנו וראינו שהוא היה מאוד מאוד פעיל בפייסבוק. הבנתי שגם אתה בעצם התכתבת איתו ארוכות דרך הפייסבוק והמסנג'ר. כן, למעשה הקשר שנוצר בינינו היה קודם כל דרך הפייסבוק, בהמשך דרך מייל ופלאפון, הוא היה ממש ממש פעיל בכל העניין הזה. על אף גיל המופלג, 89, את יודעת, זה לא גיל שאנחנו מדמיינים אנשים גולשים בפייסבוק ומבינים איך עושים תיוגים וכל מיני דברים כאלה. ולמעשה הוא היה עד יומו האחרון, לפני שבועיים שהוא נפטר, הוא פרסם שיר על, כאילו שיר אחרון כזה, על יומו האחרון, על זה שהוא מדמיין את עצמו בפינסקר, איפה שהוא נולד וגדל בתל אביב, ממש כאילו ראה את החיים שאחרי המוות. אולי תזכיר לנו כמה משיריו? כן. אז כפי שציינת, עגלה עם סוסה שיפה ירקוני פרסמה, על חוף אילת שגם בוצע על ידי יפה ירקוני, הסבתא בנגב ששלמה ארצי ויפה ירקוני ביצעו ביחד, גם יש קליפ ביוטיוב, לונה פארק שהוא למעשה ביצע אותו, ועל הבסיס של השיר הזה ישראל יצחקי יצר את אבא לבול הלונה פארק. זה אחד הלחנים, אחד המוטיבים שמהשיר הזה לקחו את אבא לבול הלונה פארק, ושיר המשפט בבוחר היפה שהוא ביצע גם. את השיר הראשון הוא כתב בגיל 14, שיר בשם טיקו טיקו, גרסה עברית שהוא תרגם לשיר של החיות אנדרוז. ממש אהב את הקטע של השירים המתורגמים גם. יפה, אז לזכרו של... גם, כן. גם היה בן דוד של יהודה קיסר, רק להזכיר את זה. תודה רבה דודי פטימר, חוקר מוזיקה ו... לך. לזכרו של אבשלום כהן, אנחנו נשמע את השיר השוק השחור בביצוע ישראל יצחקי, שכתב כמובן אבשלום על תקופת הצנע.